אנחנו פראים בעיניך, בחצי עולם ביקרת, זו כנראה עובדה, למרות זאת לא אבין, אם הפרז או אני, דווקא מה שחשוב איך לא תדע, לא תדע. גם אם בכוח את ארצי כבשתם, האדמה איננה שלכם, כי לכל עץ יצור או צוק של סלע יש חיים, נשמה יש וגם שם. לא כל אחד חושב וחש כמוך, גם להיות שונה מותר להיות. נסה רק בעקבות הזר ללכת, ותלמד שיש ללמוד גם איך לחיות. השמעת זעקת זאב לריח כחול, או שאלת למה החיות בוכות? האם שרת פעם עם קולות היער, או צבעת בצבעים של הרוחות, או צבעת בצבעים של הרוחות. תרוץ איתי במסלולי האורן, תתאמץ מתיקות פירות הבר, בוא נתפלש בכל אותו היופי, בלי לחשוב אם יתקיים כל זה מחר. הגשם הנהר החי בנפש, העגורים הם ידידיי מכבר, קשורים באבותות גורל ורגש, בגלגל במעגל שלא נגמר. מה גבוה של עץ הסיקמור, אם תכרות אותו לא תדע לפתור, וגם לא תשמע זאב זועק מול הלבנה, אם לבנים אנחנו או שחומים. יש ללמוד לשיר עם שלל קולות היער, לצבוע בצבעי הרוח הקסומים. אדמתך אינה שלך עד אשר תצבע אותה.